ברוכים הבאים לאבו גוש, בדרך לירושלים. כיף שאתם פה. לי קוראים זאב קם, ואני אדריך אתכם בסיור שהוא די קצר. אנחנו בעצם, אפשר באבו גוש להיות פה בכיף יום שלם. אנחנו אבל נעסוק באלמנט או בזווית מאוד ספציפית של המקום הזה. ויש לנו מגבלת זמנים פסיכית, אני מתנצל עליה מראש. כי גם בית ספר סדה שער הגיא הגביל את הסיור לשעה וחצי, כי יש כנס מיד אחריו בשעה 6 וצריך להגיע אליו בזמן. וגם התחנה האחרונה שלנו נסגרת ב5:30. אז תעזרו לי בזה שנגיד את ההערות ואת השאלות, כי יש מלא מה לשאול ולהעיר על אבו גוש ובכלל באופן רחב יותר. נסכם שכל תחנה אני אדבר על התחנה, מה שתכננתי, ובסוף כל תחנה נפתח את זה לשאלות ולהערות. בסדר? זה מאוד יעזור. אז מי מאיתנו לא נוסע לירושלים, מירושלים בכביש 1, ומסתכל מעיף מבט על הכפר הפסטורלי שנמצא כאן בצד הצפוני של הכביש? אני מניח שחלקנו גם נכנסים פנימה לאיזה חומוסייה טובה או בית קופה מקומי. פה כן אפשר לענות לי, מה השם אבו גוש מעורר בכם? מה הוא ישר מעלה בכם כששואלים את השם אבו גוש? מה זה מציף בכם? במיידי. גאול הכל. גאול הכהן, אוקיי. פעם מאוד ספציפי של אבו גוש. חומוס. איך? מלחמת השחרור. תומכי הלכי. לכי. היה אוהד ליהודים. אוקיי, חיכיתי לזה. זה הגיע בפעם השישית, בתשובה השישית. האחרון שהשתחרר מהכלא היה איש הלכי מאבו גוש. אולי עכשיו משחררים עוד אחד, יכול להיות. ממש עכשיו. זה מה? זה הזיקוקים של הבגרויות. הנה, רואים שם, מי שרואה, אפשר לראות את הזיקוקים. זה ממש סמוך למסגד, אני רואה מפה. היום סיימו בגרויות. מזכיר לי גם, אני חושב, על העוזר של קאסר. מסגד בצ'צ'נים, למרות שאני משום קשר. סליחה? שכנים טובים. שכנים טובים של טלסטון. התחלנו לפני דקה, ממש במילה, לא עשינו כלום עדיין. העוזר של קאסר שהשתלט על תחנת. פה גדלת? וואלה. אז יש פה אדם שגר היום, יש פה מישהו שגדלה בעבר באבו גוש. טלסטון, זה אז תראו, לקח זמן עד שמישהו פה אמר דו-קיום, או עזרה ליהודים. כי השם של המקום הזה יצא למרחוק כסמל לדו-קיום בין יהודים לערבים, זכר לאותו שיתוף פעולה שהיה פה בין אנשי אבו גוש לבין היישוב היהודי לפני קום המדינה, כשהשיא שלו בעצם התרחש בזמן מלחמת העצמאות. נכון? זה בגדול, זה מה שאנחנו מכירים לרוב. ואני רוצה לשאול שתי שאלות, פה לא צריך לענות, השתי שאלות האלה ילוו אותנו למעשה לאורך רוב הסיור הזה. קודם כל, כשנכבדי שכונת סן סימון, שכונת קטמון בירושלים, וזו רק דוגמה, כי היו כמוה עוד שכונות ערביות וכפרים ערביים, כשאותם נכבדים בסן סימון נמצאים באותו צומת ומחליטים הפוך, מחליטים להיעזר בכוח צבאי חיצוני, בפלנגות של אברהים אבודיה, ולהילחם ביהודים, וכך עשו אחרים גם בעוד שכונות וכפרים, למה דווקא פה באבו גוש הולך המוכתר למטה ההגנה בירושלים ומודיע, מהמקום הזה לא יירו עליכם? לא יירו עליכם. למה אבו גוש קיבלה החלטה כל כך שונה מזו שקיבלו רוב הכפרים והשכונות הערביות והערביים פה בסביבה? רגע, אמרתי שלא עונים. שאלה. והשאלה השנייה שלי היא... אני צריך לדעת לך עכשיו או בסוף? אתה לא עונה בכלל. לא היית פה מקודם, תקשיבו. למי שאיחר, ביקשתי, התחננתי, ירדתי על הברכיים, נשקתי את הארץ. לא נכון. נכון, צודק, לא נכון. טוב, התקשורת היא... עוינת. אמרתי שאנחנו נעשה כל תחנה את כל ההדרכה שלה, ובסוף, בסוף כל תחנה... נקבל שאלות והערות, כי יש לנו לוח זמנים מאוד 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 קשה היום, בסדר? 5:30 נסגרת התחנה האחרונה שלנו. וצריך לסיים עד אז. והשאלה השנייה שלי היא, האם באמת אנשי אבו גוש היו כל כך שונים מאחיהם הערבים? מה, לא הייתה עוינות בין אנשי אבו גוש לבין היישוב היהודי? לא היו עימותים ומתחים ביניהם? אני כבר עושה לכם ספוילר לסוף. התשובה בסוף הסיור... לא תהיה בצבעים של שחור ולבן. אוקיי, לא תהיה שורה תחתונה, רעים, טובים, שחור, לבן, לא. כפי שאולי אגב אחרים היו רוצים לשמוע, אבל זה לא המצב. המצב היה מורכב ולא פשוט בחלק מהמקרים. אז בואו נתחיל.
ונתחיל מתצפית קצרצרה, אל תקעו, מתיישבו כמו שאתם עכשיו, נסתכל רק על כמה דברים בולטים במרחב שכאילו נוגעים לסיור שלנו, אוקיי? אז קודם כל, אנחנו נמצאים בחלק די גבוה של אבו גוש, בעבר בעצם הגיע כבר עד לפה, הוא לא עבר אותו, ורוב הכפר למעשה פרוס פה לרגלנו, כולם רואים קדימה את הכפר, הנה מסגד שם, אבל רוב הכפר נמצא למעשה מתחתנו. אל תקומו, אבל בהמשך, מעבר לצל ההר שמולנו, רואים את הקצוות של בית נקופה, אוקיי? יישוב שפעם היה בו כפר ערבי, שכן לאבו גוש, שנקרא בית נקובה. אחרי המלחמה הוא עבר שכונה, וגם עבר שינוי של שם. הוא קפץ מהצד הזה של הכביש, לצד הדרומי של הכביש, והפך להיות עין נקובה, אוקיי? על האדמות שצובה. סבבה. יותר בינינו לבין הבתים של בית נקופה, ממש אפשר לראות פה את החלק העליון של קריית ענבים, הבצבוץ של הבתים עם הגגות הכתומים, אפשר לראות פה מאחורי השיחים את מלון קרמים, זה החלק העליון של קריית ענבים, הקיבוץ הראשון פה בער, אוקיי? יותר למעלה, לכו הכי למעלה, מעל קריית ענבים, איפה ששם רואים את המכוניות נוסעות, בחלק העליון את הבתים של קיבוץ מעלה החמישה, בסדר? הנה הכביש לירושלים, כביש אחד והמנהרות, כולם רואים מקדימה לכיוון מזרח? רואים את המנהרות? מימין למנהרות ומשמאל למנהרות, כל הבתים שרואים מימין ומשמאל, זו מבשרת ציון. אוקיי? מעל מבשרת ציון, אם תסתכלו על המנהרות, על הכביש, לכו טיפה למעלה וימינה, כולם רואים את הגבעה של הקסטל? זה מה שאנחנו צריכים. מי שרוצה להרחיב על התצפית אחר כך, נרחיב בסוף התחנה. סבבה? טוב, אז איך מתחילים היחסים של אבו גוש והיהודים? קודם כל צריך להגיד, אנחנו הולכים עכשיו אחורה, עד לפני מלחמת העולם הראשונה. כי למעשה את האדמות שעליו הוקם הקיבוץ קריית ענבים, קנתה הכשרת היישוב, החברה להכשרת היישוב, מאנשי אבו גוש. ככה התחיל הקשר. גם אחר כך, את האדמות של היישובים הבאים בתור, של מעלה החמישה ושל נווה אילן, גם כן קנו ביישוב היהודי מאנשי אבו גוש. כבר אז מתחיל הקשר. עכשיו צריך להגיד שהקשר בין היהודים לאנשי אבו גוש גם קשור באופן טבעי ליחסים של אנשי אבו גוש עם ערביי הסביבה, נאמר את זה ככה. אבו גוש הגיעו לפה מאיזה אזור בגדול? הקווקז. יש ויכוחים מאיפה בדיוק? מאזור הקווקז. הם לא בדיוק ערבים. לא בדיוק ראו אותם כשייכים לסביבה. הסתכלו עליהם כעל סוג של גורם זר. זה גם כן מקרב. היסטורית לפחות. אבל לא רק זה, לאבו גוש יש היסטוריה ארוכה של גביית מיסים, גביית אגרת דרכים. מי שעובר פה בכביש אחד, ומירושלים, משלם פה מס. עוד בתקופה העותמנית. אבל נאמר בעדינות, לא בדיוק מתו עליהם פה. כולם שומעים אגב? לא צריך מדונה, נכון? שאתה פונה... לא מתו על אנשי אבו גוש. לא מתו. כי הם היו גובי מכסים. תוסיפו לזה את החיבור של הכפר עם משפחת נששיבי, אותה משפחה שהייתה באימות קבוע עם משפחת חוסייני, המשפחה שנלחמה בתנועה הציונית, וקיבלתם עוד סיבה להתקרבות, משהו בסגנון של האויב של האויב שלי הוא בן הברית שלי. עם כזה פקלה גם אני הייתי מפרט ללכת. מה זה? עם כזה פקלה גם אני הייתי מפרט ללכת. סבבה. אני רוצה להקריא לכם קטע שנכתב אחרי מאורעות תר"פ. מאורעות תר"פ, 1920, כולם, אנחנו נעסוק בכמה תחנות בזמן המנדט הבריטי בסכסוך היהודי-ערבי, תר"פ, תרפ"ט, המרד הערבי הגדול, ובדצמבר 1920, אחרי מאורעות תר"פ, התכנסה בחיפה האספה השלישית של הארגונים הנוצרים והמוסלמים, וקיבלה שורה של החלטות אנטי-ציוניות. לדוגמה, לבטל את הצהרת בלפור. קראו שמה. או לקבוע שהשפה העברית היא לא יותר שפה רשמית. להפסיק את העלייה היהודית לארץ ישראל. שורה של החלטות. שימו לב מה כותב על ההחלטות האלה. השייח' אחמד אברהים אבו גוש, דברים שהם בעיניי לא פחות ממדהימים, על ההחלטה של אותה השפה. כך הוא כותב לאנשי אבו גוש. הציונות היא בית הספר הגדול שהכינה ממשלת אנגליה בשבילנו. שמעתם? כדי שהעיקר ילמד את תורת החקלאות ומקורות הכוח הכלכלי. דירשו את האנגלים, בעלי המנדט,
וקדמו בברכה ובחיבה את הציונות, כי הם אבני הפינה של פריחתכם העתידה ומאורכם לדרך הטובה בתלכו. זה לא התנועה הציונית כותבת את זה, זה שייך מפה, מאבו גוש. אנשי הכפר, אם כי עניים אנו בידיעות, איננו בורים עד כדי לתת לאפנדים להשליט את רצונם עלינו ולהכריח אותנו להקשיב לדבריהם ולהישמע להם בדרך קלקלתם, שבה הם רוצים להוליך אותנו. אליכם השכים והמוכתרים שבכפרים אני קורא, ייזהרו, ייזהרו. בעצם מה הוא אומר לאנשי אבו גוש? הוא אומר להם שלא יעבדו עליכם. להיות בקשר טוב עם היהודים, עם הציונים, זה אינטרס שלנו. שלא יספרו לכם סיפורים. אנחנו כפריים, אבל לא טמבלים. תראו, לדעתי, השיא של היחסים הטובים בין אבו גוש ליהודים מתקיים סביב מאורעות תרפ"ט ב-1929. אני רוצה להכיר לכם מישהו בשם יעקב ליסאי, הוא הבחור השמאלי בתמונה, הוא יושב פה בין אנשי אבו גוש, יעקב ליסאי, פה מצד שמאל, איש קריית ענבים, שהיה מכונה אצלו ביישוב, אצלו בקיבוץ, ליסר, אוקיי? והוא מספר, אותו ליסר, שעוד לפני תרפ"ט, בכל פעם שהייתה מתיחות בין יהודים לערבים פה באזור, עבר מסר. מסר מאבו גוש לקריית ענבים, שאומר, אפשר להירגע, אנחנו נשמור עליכם. יהיה בסדר, לא לדאוג. בזמן מאורעות תרפ"ט, בזמן שאזורים שלמים בארץ בערו, פה מתאר יעקב ליסאי מציאות אחרת לחלוטין. אוקיי? אני רוצה להכיר לכם קטע. מה זה? דיברתי על המקום הזה. על אבו גוש בלבד אני מדבר. לא, אני אומרת, בסדר, מוצא לא... יהודים רק זה? רק פה? יהודים באזור. לא, אני אומרת, מוצא לא נחשבו בעיניו? לא הבנתי. דיברתי על יחסי אבו גוש והיהודים. לא רק קריית ענבים. אז אני אומרת, למשל, האנשים במוצא, בתרפ"ט, לא היה להם שום קשר איתו, נאמר שהוא זכו להגנה שלו? מה שקרה, מוצא לא קרה מתוך אבו גוש. לא, אני אומרת, בסדר, שאני אתן חסות רק לפה. יש לו שכנים פה, הוא מתייחס לשכנים שלו. שימו לב מה מתאר, מה כותב יעקב ליסאי, על מה קורה פה באזור, בזמן מאורעות תרפ"ט. הם, אנשי אבו גוש, באו אלינו, ואמרו שהם מוכנים להביא אלינו את נשותיהם, ולהשאירם כפיקדון בידינו. הסיפור הזה התפרסם והיה ידוע לכולם. יש גרסה שנייה לסיפור הזה, שאומרת שהמוכתר של הכפר בעצמו, של אבו גוש, מגיע לקריית הנביא ואומר, קחו את הילדים שלי. כפיקדון, כערובה לביטחון שלכם וכמחווה לרצון טוב. גרסה שלישית של הסיפור אומרת שהם הציעו הצעה הפוכה. תביאו אלינו, לאבו גוש, את הנשים והילדים של קריית הנביאים, אנחנו נשמור עליהם, באבו גוש. אני אקריא לכם עוד קטע קצר מתוך ידיעה שהתפרסמה בעיתון דבר באותה שנה, ב-1929, שמתארת עד כמה היחסים היו באמת קרובים בין קריית הנביאים לאבו גוש. שני משפטים. המוכתר של הכפר ונכבדיו עצרו כל הזמן בעד ההמונים, ואף אמרו להם, אם מישהו מכם יעז ללכת על היהודים, אנו נראה בו. אנו נלחם עם היהודים נגדכם, היהודים שכננו הם, ואנו נגן עליהם. טורף. אבל זו הייתה המציאות פה. איפה זה מתחיל להיות יותר מורכב ומסובך? בזמן שנות המרד הערבי הגדול, בין 1936 ל-1939, כשאז אפשר להגיד שהנטייה של אנשי אבו גוש הייתה כבר הרבה יותר בכיוון של הצד הערבי בשלב הזה. בחור בשם יצחק בן אברהם, שהוא היה מפקד ההגנה פה באזור, הוא מספר איך אנשי אבו גוש שלחו את העדרים שלהם לתוך שטחי המרעה של קריית ענבים, כדי להפגין בעלות. וכשבקריית ענבים הגיבו לדבר הזה, הם קיבלו איומים באלימות מצד אנשי אבו גוש. והיה חשש אמיתי בקריית ענבים בזמן המרד הערבי הגדול שאכן יהיו מקרי אלימות, שתהיה תוקפנות כלפיהם. איך אני יודע את זה? בשנות המרד הם הקימו סביב הקיבוץ עמדות צבאיות. שתיים מאותן עמדות צבאיות הוקמו בדיוק בתפר שבין קריית ענבים לאבו גוש. אל תקומו, אחת הוקמה על הר הקריה שנמצא פה מולנו, והשנייה טיפה יותר למטה, ממש מעל כביש ירושלים אבו גוש תל אביב הישן. ממש מעל הכביש.
כשהמטרה היא בעצם להרתיע, להגיד, אם מישהו חושב מתוך הכפר הזה להתקיף את קריית ענבים, הוא יחשוב פעם נוספת, כשיש עמדות צבאיות. צריך להגיד ביושר שלא היו מתקפות בזמן המרד הערבי הגדול מאבו גוש על קריית ענבים, אבל בקריית ענבים משוכנעים שזה נבע בין יותר בגלל אותן עמדות צבאיות, שחסכו או מנעו מראש את אותן מתקפות. אני רוצה להקריא לכם קטע, עוד קטע, של נערה צעירה בשם צילה גור אריה. שימו לב איך היא מתארת את היחסים המורכבים בין אבו גוש לקריית ענבים בזמן שנות המרד הערבי הגדול. ככה היא כותבת. בחודשים הראשונים של המאורעות היה אצלנו שקט ואף יריה אחת לא נשמעה. זקני הערבים מהכפר הקרוב, אבו גוש, היו באים אלינו לשמוע את היריות ברדיו. יהודים והערבים ישבו ליד שולחן אחד ושמעו מה שעשו אחיהם של אלה. אבל בהמשך, ההתנפלויות על הקריה התחילו. לילה לילה רעמו יריות. ירו כדורי מוות מאחורי גדרות וסלעים. בחופש ראיתי ילד שלנו הולך חבוק בידידות עם ערבי צעיר מן הכפר. חשבנו, ביום ידיד ובלילה. תראו, הדוגמה שבעיניי הכי מובהקת לתמיכה של אבו גוש בצד הערבי בזמן המרד הערבי הגדול, קשורה לזה שבמקום הזה, באבו גוש, מתכנס הישיבה של הוועד הערבי העליון, הוא בא לגייס תמיכה בשביתה הערבית הגדולה, שכוונה בעיקר נגד המנדט הבריטי, אבל גם נגד היהודים. זה אומר שאם הדבר הזה קורה פה באבו גוש, כנראה שלפחות בשלב הזה, הצד הערבי או הכנופיות הערביות לא רואות באנשי אבו גוש כמי שחברו לצד היהודי, אחרת לא היו מכנסים פה את הוועד הערבי העליון. אם זה יתכנס פה, כנראה שאז, לפחות בשלב הזה, הם עוד בסדר מבחינתם. יותר מזה, אנשי אבו גוש לקחו חלק פעיל באותה שביתה כללית גדולה, שביתה שכללה גם חרם כלכלי ואיסור על מסחר עם היהודים. זה היה חלק מהשביתה. אחרי זה הם יסבירו לאנשי קריית ענבים, אנשי אבו גוש יסבירו לאנשי קריית ענבים, שהם בעצם עשו סוג של פשרה עם הכנופיות הערביות. פשרה שאומרת, מתקפות אלימות ואקטיביות נגד היהודים, זה לא. אבל לקחת חלק בשביתה הערבית הגדולה, ובחרם הכלכלי על היהודים, זה כן. זמן קצר אחרי שהתכנס פה הוועד הערבי העליון, עבור אותה שביתה ערבית גדולה, בוצעה פעולת תגמול של היישוב היהודי כלפי אבו גוש. זה קרה אחרי שהיה פיגוע ליד קולנוע אדיסון בירושלים, שלושה יהודים נרצחו. פיגוע אגב שלא יצא מפה. אירוע שלא בא מתוך אבו גוש. אבל התגובה היהודית הייתה כן כלפי אבו גוש. כשזרקו פה כמה רימונים לעבר בית קפה מקומי בכפר. זה מעניין אבל שבחלק האחרון של המרד הערבי הגדול, אנשי אבו גוש כבר משתנים בהתנהלות שלהם ועוזרים לשלטון הבריטי לדכא את המרד, לפחות בחלקים שממערב לירושלים. מורכב העסק. נהפוך את זה למורכב יותר בתחנה הבאה. תסביר, פה בכנסייה כאן התכנסו הוועד הערבי העליון? לא, באבו גוש, ביישוב, בכפר, לא בכנסייה. כי? עוד פעם, תחדד? למה התכנס הוועד הערבי? למה זה קרה באבו גוש? אפשרות אחת היא אותו משחק שעשו אבו גוש כל הזמן להרגיש עם ולהיות בלי, להיות עם היהודים, אבל גם לא להיות לגמרי נגד ה... יש פה איזשהו קו עדין שמשחקים איתו. איך הם היו משפחת נשושיבי? מה זה איך? אנשי אבו גוש ומשפחת נשושיבי. תראה, קודם כל יש איזשהו מעבר של אליטות. פעם בתוך הכפרים, שכים הם היו האליטה, וככל שהאליטה עברה לערים, להשכלה, למקומות חדשים, אז מי שהחזיק לפני זה את הבעלות על... על האליטות הרגיש שזה, לוקחים לו את זה, שזה בורח לו מהידיים. נשאשים בחוסלי זה גם די העניין הזה. כן, אותו מעבר אליטות. כן, אמרנו בהתחלה. בנשאשים בי. כן. נציגים של איזה יישובים היו חברי ועד הערבי העליון, הנציגים? כל הארץ. כל הארץ, כן. תגידי, רק ההיסטוריה בגלל זה, מי תרם להם את המסגד פה? מה קשור? האמת היא שזה הגיע מתרומה צ'צ'נית. אם את ממש רוצה לדעת, אפילו ארקדי גדמק תיווך. זה
אז זה בגלל הרקע... תראי איזה תיאום, זה הדק לזה. זה זמן התפילה? מישהו בדק? או שהיא עכשיו הפעילה את זה? אני יודע שהם טענו שהם לא קשורים לצ'צ'נים, אבל הם מוכנים לקבל מתנה מסדר. לא, אבל יכול להיות שזה הרקע היסטורי? תראו, אני מבין שא' נעים פה, יש פה צל, וג' יושבים פה, כי בתחנה הבאה שאנחנו עוברים עליה, כדי לעבור לחלק היותר מורכב ביחסים, מלחמת העצמאות, יש צל, אבל לומדים. והולכים אליה עכשיו, למשטרה הבריטית. אני שם עכשיו בוואטסאפ, בקבוצת וואטסאפ, את המיקום, זה פה למטה, אבל אני שם את המיקום לרכבים, מי שרוצה, יש שם מלא חנייה, צמוד למשטרה. בגדול יורדים למטה, בכיכר שמאלה, ומיד ימינה וחונים. המשטרה הבאה בגורש, שלא מבחנים. טיגארט. כולם אומרים, זה טיגארט? לא, טיגארט לא, מצודת טיגארט? כן, זו מצודת טיגארט. אחת מיני רבות, ככה התחילה, ואז השתפרה והורחבה, ככה היא נראתה בהתחלה, ואז הוסיפו עליה עוד שכבות, ועוד ביצור, ועוד חדרים, ועוד אורוות סוסים, ועוד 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 ועוד. מצודת טיגארט, כמוה יש רבות, אותו טיגארט שהגיע מאודו כדי לעזור בדיכוי של המרד הערבי הגדול, והשאיר פה הרבה מצודות יפות ברחבי הארץ. זה שם של מצודה, על שם של אדם, שבנה, שהגה את הקונספט של מצודות ברחבי הארץ, מבוצרות באזורים אסטרטגיים, זה התחיל בצפון, ואז זה הגיע לעוד מקומות, יש כמה עשרות, בזמן המרד הערבי הגדול, תחת המנדט הבריטי. אוקיי? זה לא העניין, זה סתם בשביל מי ששאל, טיגארט, לא טיגארט? טיגארט. טוב. אז עד עכשיו עסקנו בחלקים שלפני מלחמת העצמאות, אבל עיקר הסיור שלנו עוסק מה קרה בין אבו גוש ליהודים בזמן מלחמת העצמאות, כי מה לעשות, המבחן המורכב יותר ביחסים היה סביב מלחמת העצמאות. נתחיל עם החלק הטוב, החיובי. בזמן המלחמה, בזמן אמת, שירות הידיעות של ההגנה מוסר שאנשי אבו גוש לא מאפשרים לאנשים של עבד אל קאדר אל-חוסייני לשעות פה ביישוב. מונעים מהם, אוקיי? מונעים בעצם הכנופיות הערביות לשעות ביישוב ולהיות נוכחים פה. זה משמעותי, כי זה בעצם אפשר רצף שלם מנווה אילן, דרך אבו גוש, מעלה החמישה וקריאת ענבים לשיירות לירושלים. היה קטע שלם בדרך שהוא היה קטע ידידותי, שאפשר לעצור בו, זה עזרה עצומה. ולכן העובדה שהם מנעו מהכנופיות הערביות להיות פה אצלם ביישוב, זה פנטסטי מבחינת היהודים, מבחינת הכוח היהודי. שוב להדגיש אולי שהדרך עברה ממש פה, 5 מטר. אמרנו בהתחלה, נכון, אתה צודק. כביש ירושלים תל אביב עבד בתוך אבו גוש. גם אחר כך. גם אחר כך. עד שבנו את הכביש החדש. נכון. אבל לא רק זה, אנשי אבו גוש גם עזרו לכוח היהודי בכל מה שקשור לרכישת נשק ותחמושת. וזה היה מאוד קריטי בשלב הראשון של המלחמה, כי היה חסר נשק ותחמושת. הזכרנו מקודם את יעקב ליסאי, ליסר. לא אמרתי לכם שהוא בעצם היה הפרויקטור של קריית ענבים מול כל ערבי הסביבה. בין היתר גם עם אבו גוש. ובחור בשם דורך שפירה מספר איך הוא מגיע עם יעקב ליסאי, עם ליסר, לאחת הגבעות באבו גוש, כדי לקבל את הנשק והתחמושת, תמורת תשלום כמובן, כן? שלא יהיה פה איזושהי מחשבה מוטעת שזה היה פרו בונו, או איזושהי החלטה שהיא רק ערכית, אבל הנשק הזה שנקנה בכסף מלא, היה משמעותי. הנה תיאור קצר של דורך שפירה על המפגשים האלו, מפגשי רכישת הנשק האלו. כך הוא מספר, היינו נוסעים לבית של דאוד אפנדי עם הבולדוג, הבולדוג זו מכונית מסע שהייתה ברשות קריית ענבים, ונותנים לעזד את הבולדוג. הוא היה נוסע איתו למחנה בוואדי שרר,
ממלא אותו עם תחמושת וחוזר איתו למשק מלא תחמושת. ליסר היה מתחשבן איתם. וכך השגנו את התחמושת שעזרה מאוד להגנה על ירושלים, כיוון שמקורות התחמושת בתקופה ההיא היו מאוד דלים. עזרה עצומה. לקנות נשק. מצד שני, עסקאות הנשק האלו התנהלו לא פעם בצורה של איומים. כלומר, בצורה שהבהירה שמבחינת אנשי אבו גוש מדובר בעניין עסקי לכל דבר ועניין. כולל איומים שאם זה לא יסתדר, אין להם בעיה מחר בבוקר למכור נשק צד השני. כדי להמחיש לכם את זה, אני אקריא לכם קטע של מישהו אחר מקריאת ענבים, של אהרון גור אריה, שהוא מתאר מהצד שלו איך התנהלו אותן עסקאות נשק, ממש סמוך לעמדת, לאחת מעמדות השמירה שהוקמו בין קריאת ענבים לבין אבו גוש. ככה הוא מתאר את זה. הערבים היו מגיעים עם חמורים, כשעליהם עמוסים ארגזי תחמושת, ואנו ביחד עם אנשי פלמח מקריאת ענבים עולים ברגל לעמדת הקירייה, ומעמיסים את ארגזי התחמושת על כתפנו ויורדים אתם לקיבוץ. ידוע הסיפור שמחמוד רשיד היה אומר לליסר, יעקב ליסאי, עבור כל כדור רובה שולם למחמוד רשיד 7 גרוש. מחמוד היה אומר שכדאי לנו לשלם לו אפילו 14 גרוש לכדור, שאם אנחנו לא נקנה את הכדורים, הוא ימכור אותם לצד השני, לערבים. לא יודע מה איתכם, לי זה מזכיר סעיף בספר החוקים של מדינת ישראל, בחוק העונשין, שנקרא סחיטה באיומים. ככה זה מה שמזכיר לי, הפרקטיקה הזו. אבל זה לא רק זה. אנשי קריית ענבים ומעלה החמישה מספרים איך בזמן מלחמת העצמאות התחילו פלישות וגנבות של אנשי אבו גוש מהקיבוצים, של תוצרת חקלאית, של שתילים ועוד דברים נוספים. זה ממש מופיע בכתבים שלהם, במסמכים שלהם, כדבר יום ביומו, כשגרה. אם זה פלישות לצורך מרעה, אם זה לצורך איסוף זרדים יבשים עבור הדלקת מדורות, אם זה בעיקר עבור גניבת פירות מהמטעים. זו הייתה השגרה פה. עכשיו יש לי שאלה אליכם. התיאור הזה הראשוני, לא סיימנו עם מלחמת העצמאות, רק התחלנו עם מלחמת העצמאות, אבל התיאור הראשוני הזה שהוא מורכב, אתם רואים, מוכרים נשק אבל באיומים, מאפשרים מעבר לשיירות אבל גונבים. תסכימו שזה מורכב בינתיים? איך לדעתכם התייחסו בצד הערבי של הכנופיות בשלב הזה לאנשי אבו גוש? עכשיו מותר לענות, אגב, אני פה עונים. ההתנהגות של הערבים פה, החוסנים, ראו בגנבות, תורה של ככה זה דו-קיום. לא, אני שואל לך, צד הלוחם הערבי מתייחס לאנשי אבו גוש בשלב הזה במלחמה. מה אמרת? תראו, אם מקודם, בזמן המרד הערבי הגדול, סיפרנו לכם שאנשי אבו גוש לא נתפסו כבוגדים בשלב הזה, למרות שמהצד היהודי זה מורכב מאוד מה שקורה עם אבו גוש, בצד הערבי זה לא מורכב בכלל. מתייחסים לאבו גוש כמי שחברו מלא לצד היהודי, כבוגדים לכל דבר ועניין. מה שהכי מדגים את זה, זה הפקודה שנתן אמיל אל-אורי, מפקד הכוחות הערבים בשער הגיא. הוא החליף את עבד אל-קאדר אל-חוסייני שנהרג בקסטל, והוא נותן פקודה לכל כפרי הסביבה לגרש מתוכם את אנשי אבו גוש, להעיף אותם. אגב, זה יצא מצב שאבו גוש, הכפר, בתחילת המלחמה, כי גירשו את כל משפחת אבו גוש, הוא התרחב למשהו כמו 1,200 אנשים, שזה מספר C בתקופה ההיא עבור אבו גוש, כי אי אפשר לחיות באף כפר אחר, גירשו אותם. שם לא היה מורכבות. לא היה, היה שחור ולבן. טוב. מה זה? קראת את זה? את מה? מקור האחרון שלך. לגבי מה? לגבי זה שהוא אומר לגרש את הכפרים, לגרש את אנשי אבו גוש. תראה, חלק גדול מהחומרים זה מהארכיון של קריאת ענבים, של אנשי קריאת ענבים שמספרים איך זה מתנהל. לא חומר מערבית. לא. משה יודע ערבית, אני לא. לא, זה נכון. האם היו אנשים מתוך אבו גוש שהתנגדו למדיניות החובבת יהודים הזאת, שקראו לשנות גישה? היו, אבל את שואלת אם היה זרם מרכזי כזה? לא, הם היו כנראה כוחות יותר קטנים מתוך היישוב. היו גם בזמן המלחמה כאלה שגם עשו דברים, אבל רוב היישוב לא היה בגישה האקטיבית, מלחמתית. מה אנחנו עושים פה בעצם? במבנה המשטרה המנדטורי, אותו מבנה טיגארט,
היה פה מקרה, היה פה סיפור בזמן מלחמת העצמאות, מאוד מעניין סביב המבנה הזה. בעיקר לקראת היציאה של הבריטים מהארץ. אתם הרי יודעים שכשהבריטים יצאו מהארץ, הם העבירו את המשטרות. ומבנה הממשל, בדרך כלל לאנשי המקום. אם יש מקום עם רוב יהודי, אז זה נמסר ליהודים. אם יש מקום שיש בו הרבה ערבים, אז זה נמסר באופן טבעי לצד הערבי. אז היה צפוי באופן פשוט שהמשטרה באבו גוש תימסר לצד הערבי. ומגיע יעקב ליסאי, שהזכרנו אותו כבר כמה פעמים, למחמוד רשיד, זוכרים אותו מזכאות הנשק? והוא אומר לו, בוא נערך מראש לאירוע הזה. בוא נדאג שכשהבריטים יוצאים מפה, הם מוסרים את המשטרה לשוטרים מקומיים, אנשי אבו גוש שמשרתים במשטרה הבריטית, הם יקבלו את הבעלות על המקום במקום הבריטי, וככה לא יהיה צריך לערב את ערביי הסביבה. נסגור את זה בינינו, מה שנקרא. וזה היה הסיכום בין יעקב ליסאי למחמוד רשיד. ככה סוכם. אלא שמהר מאוד אנשי הפלמח מבהירים ליעקב ליסאי, עם כל הכבוד לסיכום שהגעת אליו עם אנשי אבו גוש, לא מקובל עלינו. מבנה המשטרה המנדטורי חייב לעבור לידיים של הפלמח. בטוב או בפחות טוב. שימו לב איך יעקב ליסאי מתאר את השיחה הזו עם אנשי הפלמח, כשבעצם הם מודיעים לו, זה מה שיהיה. ככה הוא כותב. כך הוא עונה להם בעצם. אני מבין שאתם צודקים, כיוון שיש סכנה, אבל אני קשור בהבטחה שהבטחתי לאנשי הכפר. וזאת הפעם הראשונה שאני צריך להפר את ההבטחה שלי, כי אני יודע שבמקרה הזה אתם צודקים. אתם צריכים אבל להבטיח לי שלא תיגעו באנשי הכפר, ואז השטח של המשטרה יעבור אליכם. בבוקר של ה-14 באפריל, הבריטים יוצאים מפה, מעבירים את המשטרה כמו שסוכם לאנשי המקום, לשוטרים מקומיים מאבו גוש. באותו רגע יוצאים שניים מאבו גוש לקירת ענבים. אדם בשם שייך מוסה ואותו מחמוד רשיד, הם הולכים ליעקב ליסאי ואומרים לו, המשטרה בידינו, כמו שסיכמנו. יעקב ליסאי הולך ליוסף טבנקין ולאנשי הפלמח, מספר להם, משטרה בידינו. הם אומרים לו, אנחנו עוד רבע שעה עולים על המקום עם חיילים חמושים ומשוריינים. הוא אומר להם, רגע, שבויה, תנו לי כמה שעות להסדיר את זה בטוב. והוא אחרי זה יספר, יעקב ליסאי, שכשהוא בא לפה לאבו גוש, אנשי אבו גוש היו בהלם מוחלט מהעובדה שהוא הפר את ההבטחה. שימו לב, הוא תיאר את זה אחר כך בזיכרונות שלו. הם לא הבינו איך זה יכול להיות שאני הפרתי את הבטחתי להם. תרצתי את הדבר בכך שאנשי הפלמח באו אליי ואמרו לי שהם אינם מתארים לעצמם שאתם, אנשי הכפר, תוכלו להחזיק מעמד כנגד הכנופיות אפילו שבוע ימים. הסגרתי להם את מה שקרה על הקסטל ביום שבו נהרג עבד אל-קדר אל-חוסייני, שכל השטח סביב הכפר היה שחור מאלפי ערבים שהיו שם כמו זבובים כיוון שהם רצו להוציא את גופתו. כך הוא הסביר לאנשי אבו גוש למה בעצם לא הייתה לו ברירה. המקום הזה בסוף נמסר ללא קרב, לפלמח. אנשי אבו גוש ויתרו, למרות שהרגישו מרומים. וכמה שעות אחר כך, כשעבר פה ליד ציור בריטי, שזכר שהוא העביר את המשטרה לידי אנשי אבו גוש, הוא כבר רואה למעלה, על הגג, את דגל ישראל מתנוסס. החלק היותר מרכזי של מלחמת העצמאות, לא סיימנו, רק התחלנו, הוא כבר יקרה בתחנה האחרונה שלנו, כי היא נסגרת ב-5:30, ולכן אנחנו ניפגש בחצר של הכנסייה הצלבנית העתיקה. אני שולח עוד דקה, שוב, בווייז, את המיקום. בגדול זה לא רחוק, אבל אני אשלח את הווייז, בסדר? אתה יוצא חזרה לכביש הראשי, לוקח ימינה, אוקיי? ויש לך פנייה ימינה לכנסייה אחרי לא הרבה זמן. העצמאות, שזה היה המבחן המורכב ביותר ליחסי אבו גוש והיהודים. מלחמת העצמאות. עכשיו, בתוך המבחן המורכב הזה, אנחנו נדבר על מבחן מורכב פנימי, בתוך המבחן המורכב הגדול, אוקיי? ואותו מבחן נוסף, בתוך מלחמת העצמאות, הוא היה קשור לכוונה לפנות את תושבי אבו גוש מהיישוב. אוקיי? הייתה כוונה כזו. מי שמגיע לפה ומודיע או מנסה בהתחלה, די בהתחלה של מלחמה, בחלק כלומר, במלחמה אחרי שהבריטים עזבו את הארץ,
זה יוסף טבנקין. אוקיי? הוא מגיע לפה. הוא מחמיא לאנשי אבו גוש, הוא אומר להם שהם נהדרים, עזרו מאוד. בשורה התחתונה הוא אומר להם, אבל צריך להתפנות. כי הרעיון היה להשאיר את כל מסדרון ירושלים פנוי מנוכחות ערבית, גם כשבר על ערבים ידידותיים, אוקיי? והוא מבטיח להם, יקבלו בתים מכובדים ביפו, יהיה תחליף ראוי. וכך הוא ניסה בעצם לשכנע אותם בטוב. מחמוד רשיד, שבשלב הזה כבר הוא המוכתר של הכפר, הוא מגיע טעון וזועם לקירת ענבים, ליעקב ליסאי, ואומר לו, תגיד לי, החתיכת, אחרי איך שעזרנו לכם, עם מכירת הנשק והתחמושת, עם מסירת המשטרה המנדטורית, בטוב, בכלל עם כל העובדה שאנחנו לא נלחמים בכם, בזמן מלחמת העצמאות, זו התודה שמגיעה לנו? מפנים אותנו מכאן? יעקב ליסאי שומע. והוא מבין, והוא הולך לא פחות מאשר לבן גוריון. ואומר לו, מה עושים? רצה הגורל, ובן גוריון היה בעצמו פעם אחת באחת השיירות שעלו לירושלים. והוא ראה בעיניים שלו מה קורה כשעוצרים פה. איך המקום הזה בעצם בשיירות הוא עמדת עצירה טובה. יש יחס טוב כשעוצרים כאן. אפשר להחליף את הצמיגים של הרכב למי שצריך. ובעיקר הוא קיבל את התחושה שאנשי השיירים פה בבית. והוא החליט שהוא עוצר את הפינוי הזה. והוא מודיע ליוסף טבנקין, אתה לא מפנה. בטל. כל פינוי של אבו גוש יהיה רק אחרי אישור שלי. ואני אאשר לפנות את אבו גוש רק אם אני יוכיחו לי שיש בעיה ביטחונית איתם. אז הפינוי נמנע, אבל לא הבריחה, אוקיי? כי מהר מאוד אנשי אבו גוש ברחו מפה בעצמם. זה קורה בזמן ההפוגה הראשונה של מלחמת העצמאות, בין ה-11 ביוני ל-10 ביולי. כמעט כל התושבים פה מתפנים, מעצמם, אף אחד לא הכריח אותם. 900 בערך מתוך 1,000 התושבים שהיו פה ברחו לבד. למה? תענו עכשיו. מה? דיר יסין. אוקיי. עוד תשובות? מה זה? הכריבו אותם, מה שעשו לכל הערבים. 90% מהערבים ברחו, כי הפחידו אותם, אמרו להם, עכשיו תברחו, וכשאנחנו נכבש את הכל, אתם תחזרו ותשתלטו על הבתים. אוקיי. עוד תשובות? דיסאינפורמציה. אוקיי. עוד רעיונות? פחדו מה? אוקיי. האמת היא שאין לנו תשובה ברורה. יש כל מיני גרסאות. יש את הגרסה שיותר מקובלת, שאומרת, אגב, גם אנשי אבו גוש אחרי המלחמה טענו אותה, בדיעבד, שאנשי אבו גוש ראו באותו זמן כשהם ברחו מכאן, שהאנשים והילדים בקירת ענבים מפונים. אז הם הבינו שהמלחמה קרובה לפה. אם מפנים את האנשים ואת הילדים מקירת ענבים, זה עוד שנייה מגיע לפה. אז הם ברחו. אגב, גם אותם מעטים שנשארו, אותם עשרות, מאה שנשארו, הם לא נשארו כי הם רצו להישאר. הם נשארו כי הם פחדו לעבור לצד השני, לצד הערבי. מה יעשו להם? הרי תופסים אותם כבוגדים. אבל יש גם גרסה אחרת. גרסה שאותה טען בעקשנות יצחק בן אברהם, שהיה מפקד ההגנה פה באזור, הוא טען שאנשי אבו גוש קיבלו פקודה זהה לפקודה שקיבלו תושבי בית נקובה, מהמפקדה הערבית בעין כרם. פקודה שאמרה להם, תצאו, והם יצאו בעקבות הפקודה. והוא גם טוען שיותר מזה, שהבטיחו להם שאם הם יצאו, יסלחו להם על הבגידה שלהם. אני לא יודע מה נכון. כמו שאמרו בעוד מקומות, תצאו, נטפל ביהודים, ואחרי זה תחזרו חזרה. כן, זה נכון. זה נכון. אני רוצה להכיר לכם קטע משיחה שהתנהלה בהקשר הזה בין שר המשטרה והמיעוטים בחור שטרית לבין אותו יעקב ליסאי שהזכרנו אותו פה כל
סיור. מה זה? ליסאי, למד יוד, סמך א' יוד. למד? יוד, סמך א' יוד. בקיצור, ליסר, ככה הוא ככה קרוב. ליסאי. ובשיחה הזאת בין שר המשטרה והמיעוטים לבין ליסר, שימו לב איך ליסר כל הזמן מדלג בין הנאמנות והתמיכה העקבית שלו בערבי אבו גוש, לבין זה שהוא עדיין חושש, מפחד, שחקים משחק כפול ביחס עם היהודים. אוקיי? זה מאוד בולט. שימו לב איך זה התנהל. השר שטרית שואל אותו, מהי עמדתה של קריית הנביאים לגבי השארת ערביי אבו גוש במקום או העברתם? ויעקב ליסאי עונה לו, אנו בדעה שיש להשאיר את ערביי אבו גוש ובית נקובה במקומותיהם, למרות שלעניין יש שני פנים. מצד אחד, אנו מקבלים מהם ידיעות חשובות. מצד שני, אפשר שהם מוסרים ידיעות לאויב באופן שאפשר שאנו מפסידים ואפשר להפך. במילים אחרות, למרות הקרבה שהייתה בין יעקב ליסאי לבין ערביי אבו גוש, וכשאני אומר קרבה, אני מתכוון, לא היה קרוב ממנו אליהם. הוא היה פה בן בית. למרות זאת, הוא גם בשלב מאוד מתקדם ביחסים, לא היה בטוח ב-100% שאפשר לסמוך על אנשי אבו גוש. לא היה בטוח. אחרי הבריחה הגדולה, בהמשך חודש יולי, היה עוד ניסיון לפנות את אלה שנשארו באבו גוש, מה שנקרא, שלא ברצון. אוקיי? ניסיון של חטיבת הראל של הפלמ"ח. מי שלימים יהיה נשיא המדינה, יצחק נבון, שהוא גם כן היה ביחסים מאוד טובים עם אנשי אבו גוש, הוא מתראיין לעיתונאי יהודה ליטני בעיתון הארץ, מספר שיצחק רבין, בזמנו מח"ט הראל, הוא זה שקיבל את ההחלטה לפנות את מי שנשאר פה בכפר. מתוך הצורך שהוא מנהל קרבות בלימה פה באזור, לא יהיה שום הפרעה. והוא, אגב, הוא עצמו, יצחק נבון, התנגד לעניין. אבל הוא קיבל את ההחלטה, את הפקודה שהוא נדרש לבצע. והוא מגיע בעצמו לפה. והוא מדבר עם אנשי אבו גוש, והוא מבטיח להם... ומה עם בן-גוריון בשלב הזה? הוא לא מעורב... ומקבל, אז הוואטסאפ היה פחות יעיל, דברים לא עברו מיד, כאילו. הוא נתן הוראה, אני מזכיר לך, זה היה חודש להגיד אחורה, הוא לא היה על זה כל הזמן, בכל זאת יש מלחמה, אבל את צודקת שבעמדה שלו היה נגד, זה נכון. וגם יצחק נבון, נכון, נכון, מיד נגיד על זה מילה, לדבר הזה. ויצחק נבון, למרות שהוא התנגד, הוא בא לפה, והוא מסביר לאנשי אבו גוש, זה זמני. כשהקרבות פה יירגעו, תוכלו לחזור לפה. היה פה אדם בשם חאג' מוסא אבו גוש. אתה שומע שמה? יהודה. מה אמרתי עכשיו? כל הזמן מדבר על אבו גוש. נכון. מצוין. נכון, אתה צודק. חאג' מוסא אבו גוש, הרבה שנים אחר כך הוא ידליק משואה. בטקס העצמאות. הוא לא מתרשם מהדברים של יצחק נבון. הוא לוקח את כל הגברים שנותרו בכפר, והוא מכנס אותם פה. בתוך הכנסייה הצלמנית העתיקה. פה הם מתבצרים, כמה עשרות ערבים מאבו גוש. ואחרי זה יגיע לפה יצחק רבין, עם חיילים, יכוונו רובים, יטענו אותם, ויגידו לחאג' מוסא, ככה, איפה שאני פה והוא בפנים. אם אתה לא יוצא, אנחנו יורים. שימו לב מה עונה להם חאג', מה עונה לרבין חאג' מוסא אבו גוש, בתוך הדיאלוג הזה, בין הכנסייה, למה שקורה בחוץ. שימו לב מה הוא אומר לו. אנחנו נצא מכאן רק באלונקות, לאחר שתהרגו אותנו. אם זה גמולנו, לאחר שנות הידידות והמסירות הארוכות, מוטב לנו למות. יצחק רבין מלמל איזה משהו, והבין שחאג' מוסא לא מתכוון לוותר, הוא קיפל את הרובה, הסתובב והלך. והפינוי תורפד. ואפרופו מה ששאלת, כנראה שזו הייתה יוזמה פרטית של יצחק רבין והאנשים שלו, כי מהמסמכים שאנחנו רואים, כמעט כל מי שעסק בסוגיה הזו של הפינוי, התנגד לפינוי. גם שר המשטרה והמיעוטים בחור שטרית, גם שר החוץ משה שרת, גם ראש הממשלה בן גוריון, כולם התנגדו, וגם אחרים, זו הייתה סוג של יוזמה עצמאית, מקומית,
תוך כדי קרבות, לא כי הוא אדם רע, אלא כי הייתה פה סיטואציה שהוא הרגיש שזה הדבר הנכון לעשות, וזה מה שהוא קיבל כמפקד באותו רגע בשטח. לפני שאנחנו נסכם את הסיור, אני רוצה גם להגיד קצת כמה דברים ממש שקורה פה באבו גוש אחרי המלחמה. אוקיי? מאז שקמה מדינת ישראל, איך נראים היחסים באמת בכמה נקודות. קודם כל צריך להגיד שלאנשי אבו גוש היו לא מעט טענות על היחס של המדינה בכל מה שקשור להזנחת תשתיות, להפקעת קרקעות, גם לגבי איך ששיקמו את הכפר אחרי המלחמה. וזה למרות שאנחנו רואים מסמכים רשמיים שמראים שתוך כדי המלחמה, בחודש נובמבר 48, המדינה דואגת להם פה להספקה של מוצרים, של מזון, אפילו לשירות רפואי באמצעות קופת החולים של ההסתדרות, אפילו דאגו למצוא אימם ומואזין למסגד בזמן המלחמה. אפרופו הטענות על יחס לא טוב כאילו. ואנחנו רואים גם איך אחרי המלחמה יש מלא בקשות שמגיעות מצד תושבי אבו גוש שברחו החוצה מהמדינה, לחזור סוג של בקשות לאיחוד משפחות, בכמויות, תאפשרו לנו לחזור. ואנשים כמו יעקב ליסאי ואחרים מטפלים בבקשות האלו, ומאפשרים לרובם לחזור אחרי מאמץ משמעותי. אני אומר את זה לגבי הטענות על המדינה כאילו. ובמקביל לכל הדבר הזה, מה שעוד חוזר לפה, זה ההתכתשויות בין אבו גוש לקריית ענבים עם כל מיני פלישות וגנבות, תוצרת חקלאית, מה שהיה לפני חזר גם אחרי. חזר. אני רוצה להתמקד בשתי נקודות יותר מרכזיות. לא, גאולה כהן זה, אגב... כי הבנתי שבנושא של בית נקופה היא כמה ועדה, שקמפיין כזה להחזיר... אני שם את זה בצד כי הסיפור של גאולה כהן זה סיפור של... יוסוף גוש, ועודים שלו, לא הכפר. אתה מבין, זה לא משהו שהוא כללי, זה משהו נקודתי של אנשים מסוימים. את נקובה. שעברו צעד. לא מכיר, ואומר לך בכנות. לא אומר שזה לא נכון. שתי נקודות אבל ספציפיות בתוך התקופה שאחרי קום המדינה. הראשונה קשורה למה שקרה פה בזמן האינטיפאדה הראשונה, בשנות ה-80, והשנייה... היא למגמה של השנים האחרונות, של הגירה לפה לאבו גוש מכיוון מזרח ירושלים, של ערבים. תראו, בזמן האינטיפאדה הראשונה, היחסים פה היו רעועים, ואני אומר את זה בלשון עדינה, מה שנקרא. מתוך הכפר, יש אחד, וגם פגעו באוטובוסים, פגעו בעוד רכבים, שמשות התנפצו, כביש אחד, כן? זה לא איזשהו ציר צדדי באיזשהו מקום בחלק האחורי של המדינה. ובזמן האינטיפאדה הראשונה, אתם זוכרים את חאג' מוסא אבו גוש, שהתבצר פה בכנסייה, וגם לא, גם למול איומי הנשק של רבין ואנשיו לא יצאה בזמן המלחמה, זוכרים אותו? הוא מתראיין בזמן האינטיפאדה הראשונה לעיתון מעריב. ושואלים אותו, שואל אותו המראיין, תגיד, איך עברו בכפר משיתוף פעולה עם היהודים לזריקת אבנים מתוך היישוב על היהודים? שימו לב לתשובה שלו שהיא בעיניי מדהימה. הוא אומר ככה, בכתבה. קודם כל, תגיד ידידות, תגיד נאמנות, אל תגיד שיתוף פעולה. אתה מביא לנו סכנה. כשהוא רואה שהמראיין מופתע מהתגובה שלו, הוא מוסיף לו, המצב רגיש באזור, מה לעשות? ועדיין צריך להגיד, באותו... חאג' מוסא אבו גוש מתנער לחלוטין מכל תמיכה באינטיפאדת ערבי יהודה ושומרון. לחלוטין, שימו לב מה הוא אומר עליהם. באותה כתבה. מה מעניין אותי מהשטחים? שם רוצים מדינה. אני צריך מדינה? יש לי כבר. מדינת ישראל. לא אמרתי כלום בינתיים. אני מכיר מה שמופיע ברעיון. חכי, מסקנות בסוף. עוד מעט. תראו, בשנים האחרונות הגירה משמעותית של ערבים גם ממזרח ירושלים וגם מחברון. כשאני אומר משמעותית אני מקבל למאות. מאות אנשים שמגיעים לפה ואנשי אבו גוש לא אוהבים את זה. הם מדברים נגד זה. זה משנה להם את האופי של הכפר. הם לא אוהבים את הלאומנות הפלסטינית. שנייה. ממש לא, הם לא עושים. אני עכשיו אפילו אתייחס ספציפית לעניין הזה. היה אפילו שלב מסוים שבו אמרו למדינה
אנחנו לא רוצים שתבנו פה יחידות דיור חדשות, שחייבו גם לקלוט תושבי חוץ, לפי המכרז כאילו, כי אנחנו לא רוצים השתלטות של ערביי מזרח ירושלים על המקום הזה. כי בסוף רוב האנשים פה בסך הכל רוצים לחיות די בשלום ובשלווה וברוגע עם השכנים היהודים שלהם. אז איך אתה מסביר את שמוקפצה מ-87? איך אתה מסביר את ההתפרצות השלילית הזאת? אני לא מסביר, אני... זה גם הגיע לעיתונים, אתה יודע. א', את הקטע הספציפי הזה, מתוך כתבה בעיתון מקור ראשון. כתבה, אבל כל הקטע הזה שלך. לא, אתה היית מאוד עכשיו להגיד, רגע, מקור ראשון, זה לא נחשב, מקור ראשון. היה גם אירוע שהפתח עשה פיגוע כנגד הערבים, זה אבו גוש, כדי להיים על זה. לא מכיר. זה חצי הערות, לא בדיוק שאלות. עוד מילה אחת. עוד מילה אחת. אני רוצה להקריא לכם קטע. שימו לב. אני רוצה להקריא לכם קטע מידיעה שהתפרסמה בעיתון מעריב. זה היה ביום אחד אחרי יום העצמאות ה-20 של מדינת ישראל. אנחנו בשנת 1968, שנה אחרי מלחמת ששת הימים. הכותרת של הידיעה אפשר לראות, מי שלא ראה. תושבי אבו גוש חגגו יום הכרזת המדינה. אוקיי? שימו לב מה קורה פה, לפי אותה הידיעה, ביום העצמאות ה-20 של מדינת ישראל. ככה כתוב בידיעה עצמה. בכניסה לכפר, שקושט והואר לרגל המאורע, נתקבלו האורחים על ידי התושבים בברכת ברוך הבא וחג שמח. המוזמנים הופנו לאחד הבתים בו נערכה קבלת פנים על ידי ראש המועצה המקומית מר הרסן אלי עותמן וכובדו בתקרובת מזרחית ושתייה. שימו לב, לקראת הסוף כתוב, זה בשבילך תמר, הוגשה תוכנית אומנותית על ידי התזמורת המזרחית של כל ישראל בהשתתפות של זמרת חיננית מרמלה. נדעתי שתאריך את זה. שימו לב מה אומר ראש המועצה, ראש מועצת אבו גוש, כשהוא פותח בדברים על הבמה, פה ביישוב. ככה הוא אומר, לרגל 20 שנות עצמאות לישראל, הרי אני מתכבד להעביר את ברכתנו לנשיא המדינה, מר זלמן שזר, היושב בירושלים המאוחדת, בירת ישראל. פה מאבו גוש, בשורת ירושלים המאוחדת, בירת ישראל. ביום העצמאות ה-20, כן? הייתי פה השנה, ספציפית ביום הזיכרון. יום לפני יום העצמאות ה-75 של מדינת ישראל, הייתי סקרן, מה קורה פה בזמן הצפירה? תנו לי חושים. מה אמרת? כולם עומדים. חלק חלק. מה זה אומר? מי אמרה את זה? מה זה אומר כמו החרדים? חלק הולכים, חלק היום. חלק חלק, אוקיי. אז האמת היא ש... המסעדות פתוחות באותו יום? יום הזיכרון בפי... פתוח בבוקר. ההמונים שבאים לקריאת... לדעתי הסגירה... הסגירה רק בלילה. היא בערב, אני חושב, אני חושב. בערב סגור פה, אני יודע שסגור. אני לא יודע אבל אם זה חל על היישובים הערבים. אחרי ההזכרה בקריאת הנביא. אז תראו, בזמן הצפירה ברחובה הראשי של אבו גוש, הדברים מתנהלים כרגיל. כל אחד ממשיך בעיסוקיו, הצפירה היא ברקע, אף אחד לא מתייחס אליה. גם ביום העצמאות אין פה שום ציון מיוחד של היום הזה. בטח שאין שום זכר למה שקראנו פה, שצוין ונחגג ביום העצמאות ה-20 של מדינת ישראל. אבל מצד שני, באותם ימים של זיכרון ועצמאות, אם תלכו ברחוב הראשי של אבו גוש, תראו את דגלי ישראל תלויים מעל הפנסים. לא אמרתי טוב או לא טוב, תיארתי מצב. רגע, שנייה, בסיכום, בסיכום. אז אפרופו ההערה שלך, אם אנחנו צריכים לסכם בשתי מילים את הסיור הזה, זה מורכב. זה הסיכום בשתי מילים. זה מורכב, אוקיי? למי שלא... מה לעשות? זה לא שחור ולבן. גם יש כאלה שרוצים תמונה שחור ולבן, היא לא המצב. תראו, אין ספק שבזמן המאורעות של 1920 ויותר ב-1929, התמיכה של אנשי אבו גוש, קודם כל ההימנעות שלהם מלפגוע ולהילחם ביהודים, והתמיכה הייתה מרשימה. וצריך להודות שאז אי אפשר היה לדעת שזה ישתלם להם, שתהיה מדינה. שנות ה-20. שני, כמה שנים לאחר מכן, בזמן שנות המרד הערבי הגדול, ובזמן מלחמת העצמאות, אנחנו רואים יחסים הרבה יותר מורכבים, שמורכבים מאינטרסים כלכליים,
משכנות טובה באופן יחסי, אבל גם מפלישות וגנבות ואיומים, כמו אותו איום, אם לא תקנו מאיתנו במחיר. מאיפה הם השיגו את הנשק? הם גנבו את זה במחנה הבריטי בבד ישראר. בבד ישראר, זה מה שאמרת. איפה? מאיזשהו מחנה בריטי. לא גנבו, אבל היו פה פלישות, גנבות, וגם אותם איומים על אם תקנו את הנשק במחיר לא מספיק טוב, נמכור את זה לאויב שלך. גם זה היה כאן. מצד שני, בכל שלוש שנות המרד הערבי הגדול, לא הייתה התקפה אחת מאבו גוש לכיוון קריית ענבים. ובזמן מלחמת העצמאות, השיירות יכלו לעצור פה. במשהו שהיה עזרה אדירה בתקופה ההיא של השיירות. אז אם נסכם את זה במשפט אחד, אז העובדה שאנשי אבו גוש זיהו את האינטרס העתידי שלהם, שזה תמיכה בצד היהודי, זה לא מוריד מהתמיכה הברוכה שהם העניקו ליהודים. מצד שני, צריך לזכור שלצד זה גם היו פעולות אלימות ועוינות שחלקם גם קורות גם היום. ולכן, תודה רבה שהייתם חלק מהסיור המורכב הזה. יש לי שאלה. לא יודעת אם אתה יודע, אבל יש פה המון... הוא סיפר לי שיש פה כמה עשרות, קרוב ל-100. איך אני קיימתי את הבטחתי לא להפריע לך ולא להגיד? פעם אחת שאלת שאלה, לא יכולת להתאפק. זה בסדר. אבל הכי חשוב היה לי להגיד, זה סוף הדברים. ואם אתה מרשה לי, אז אני אגיד משפט. יאללה, כתושב המקום. כתושב המקום, תסריט. לך על זה. אולי הסיכום... תגידי רגע תושב המקום. אני גר פה כבר 4 שנים. באבו גוש עצמה. כן, אמרנו. אין פה פני קבלה? הסיכום סיור כמו... סיכום סיור של זאב אולי הוא הדבר הכי משמעותי וזה מורכב. במצד אחד אנחנו צריכים לזכור, אנחנו פה האשכנזים היפים הנאורים הבאים מערינו, הכל סבבה עם הדגל. פה חי מיעוט בתוך רוב שהוא קרוע בין שני, בין היחוס שלו וההתייחסות שלו לדת שלו שהם מוסלמים והם שייכים לערבים יותר מאשר, לא יודע, ומצד שני הם רוצים לחיות פה וחיים איתנו מעורב. בכפר הזה יש נופלים של צהל וכוחות הביטחון, יש משרתים בכוחות הביטחון, גם בלויים וגם סמויים. וכשהיו מאורעות השפעה, אני לא יודע מי מכן זוכר את זה, גם באקו, גם בלוד, והיה פה מצב לא נעים. היהודים לא נכנסו. רגע, שנייה, היה מתח. היה מתח מאוד גדול. וכשבא לבית שלי, ואני באותו לילה החלטתי שאני לא ישן פה. אני גר במקום יחסית שהוא מבודד, אמנם הוא מוגן במצלמות וגדר, אבל אני החלטתי שאני לא ישן פה באותו לילה. וכשנכנסתי לאוטו, שמעתי צעקות מבעל הבית שלי, שהוא שם שלו זה מוחמי, נידאל ג'אבר, והוא אמר לי, אתה לא הולך. והוא ירד למטה ואומר לי, אתה הולך בגלל מה שקורה? אמרתי לו, לא, אני הולך בגלל... הוא אומר לי, אני לא אתן לאף אחד לפגוע בך, אתה כמו אח שלי, אתה גר בבית שלי, אני אגן עליך בגוף שלי. מצד שני, הם גם אמרו בסיטואציות אחרות, דברים אחרים, לא עליי. נשארתי, למרות שלמחרת חזרתי ונשארתי כרגיל, ועוד אחרי זה ביליתי כמה לילות גם באקו. החיים הם באמת מורכבים. נכון, יש דגלים של מדינת ישראל בכל החגים, הכל פה סבבה. אבל חוץ מאיש אחד שאני יודע שהולך עם דגל על המכונית שלו, אף אחד לא שם דגל. אין פה אזכורים של החגים. אבל צריך לזכור, אנחנו לא יכולים לבוא אליהם בטענות. זה לא מדינה שלהם. אנחנו יכולים ללהג כמה שאנחנו רוצים. ובסוף, בסוף, בסוף, אנשים רוצים לחיות. הם לא רוצים אידיאולוגיות, והם לא רוצים מלחמות. כשהיה פה ב... הייתה פה איזו תקופה ש... לא תקופה, היה פה כמה שעות שנערים זרקו אבנים או כל מיני חפצים מהגשר של אבו גוש למטה לכיוון כביש מספר 1. זה היה עניין של דקות, עד שראש המועצה בעצמו הגיע לשם יחד עם זקני הכפר, ובידיים סיפרו אותם משם. לא בגלל שהם פחדים ממדינת ישראל. כי הם חושבים שזה לא ראוי, כי זה לא צריך להתנהל. הספרת לי שהמזכיר של המועצה היהודית? המזכיר של המועצה היהודי, קוראים לו אריאל בריח, הוא איש עם בחור עם כיפה, בחור נחמד מאוד, חוץ מזה שהוא לא יודע ערבית, ובעיניי זה בעיה מאוד גדולה, שהוא לא יודע ערבית, אני לא מדבר, לא יודע את השפה הערבית. בעצם אתה נגעת אולי בעיקר, בעצם מה שהוא דיבר על התקופות השם,
הסקנים הם הדור של פעם שהוא שיתף יותר פעולה, אולי לא שיתף פעולה, ידידות, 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 נאמנות וכו'. הדור הצעיר, עם כל מה שקורה במדינה, עם היחס לערבים, פה ושם, לא רק פה, הוא כבר גדל על אידיאולוגיה אחרות. לא, זה לא, הדור הצעיר, הדברים שזאב, הדברים שזאב אמר, החיילים פה לא יכולים ללכת עם מדים, זה מה שאמר לי חייל מטופל שלי, לא הולכים, לא הולכים פה עם מדים. לא, באמת? מורידים את המדים? למה? רגע, יש לי שאלה על משה. אנחנו צריכים להגיע עד שש לבית ספר שדה שער הגיא. עם כיפה, אפשר ללכת פה ברחוב? כן, מה זה עם כיפה? הבן שלי בא עם החברים שלו מהישיבה. מי הולך עם כיפה? הולכים, מה הכיפה? הולכים עם טלית בשבת. אז למה חייל לא? חייל זה כבר משהו. חייל שהולך פה, מה קורה? יש הבדל בין יהודי וחייל שלו. כלום, כלום. לא הסתכלו עליו. שאלה שלך בדרך, למה באו אליי כמה ילדים? ישראל או פלסטין? ישראל, כמדינת ישראל.